אורות קי"א שורה 6. כל הדברים האחרים מלבד והתהלכתי בתוככם והייתי לכם אלוקים ואתם תהיו לי לעם. כל הדברים האחרים של עבודת השם, של אמונה בשם, של תקוות עולם הבא, כל הדברים האחרים המתפרטים והולכים פירוט גדול, הולך ומתפרט והעתק הרעיון, המשך הרעיון, תוצאה מהרעיון של והתהלכתי בתוככם, מעט או הרבה, קצת קרוב להתהלכתי, רחוק והתהלכתי, מזיו האורה העליונה הזאת של והתהלכתי בתוככם, הם רק מסובבים, תוצאה, סיבה ומסובב ממנו, ובאים על ידו. כלומר, אין צורך במצב הזה לדבר על עבודת השם של יחידים, דתיות, עולם הבא, לא בגלל שאין, אלא בגלל שזה פשוט, זה מובן מאליו, שזה התוצאה, זה נכלל כמו שנר קטן נכלל באור השמש. לכן התורה לא מרחיבה בזה שהנשמה העליונה, זה כאילו אנשים מתחתנים, אז יהיה לכל אחד כפית משלו, או אפשר אותה כפית. נושא מעניין. לא, כל אחד כפית שלו. לא, לא כפית. אבל אם הם מתחתנים והם אוהבים, הם לא מתעסקים בדברים האלה. זה מובן מאליו. לפעמים זה אוכל יותר, זה אוכל פחות. זה שטויות כל הדברים האלה. מה, אז לא יאכלו? ולא יאכלו. זה דברים קטנים שנמשכים מהזיו הגדול והתהלכתי בתוככם. אפשר לקרוא לזה ככה, אפשר לקרוא לזה ממלכת כהנים וגוי קדוש. אז אם זה ממלכת כהנים וגוי קדוש, אז ממילא זה כולל את כל זה. אבל בגלות יש נפילה. אז אנחנו היינו בגלות 2000 שנה. אז שכחנו את זה. אפשר לקבל חומש, רש"י, שמות, עם הפסוק. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. חפש את הפסוק.
זה בספר, לפני מתן תורה. צריך להיות עכשיו. יתרו. יתרו. כל הדברים האחרים הם ממילא נבלעים. כשהנשמה העליונה האלוקית הזאת, נשמה האלוקית, ממלכת כהנים, והתהלכתי בתוככם, ראיתי לכם לאלוקים, שזו המטרה של כל העולמים, שהקדוש ברוך הוא רוצה לגור בתחתונים. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אלה הדברים אשר תדבר על בני ישראל. נו, בוודאי, אלה הדברים אשר תדבר על בני ישראל. כל התורה כולה אז תדבר על בני ישראל. מה פה צריך להדגיש? אלה הדברים אשר תדבר על בני ישראל. רש"י. על הפסוק הזה. אלה הדברים, לא פחות ולא יותר. ודאי לא פחות ולא יותר, מה זה? רפורמי? קונסרבטיבי? לא יודע מה קורה פה. רש"י בפסוק, אלא לדעת. זו המטרה. ממלכת כהנים וגוי קדוש. לא פחות מזה. אבל בגלות יש פחות אנוס. אבל זה לא האידאל. וגם לא יותר מזה. אין יותר מממלכת כהנים וגוי קדוש. אל תחלום שנעוף בעולמות העליונים. זה בדיוק זה. תגיד להם את זה. לא פחות ולא יותר. בגלות זה פחות. מה אפשר לעשות? זאת אומרת, כתב פה שגם אם הפרטים יגיעו לכלל שלמות, עדיין הכלל לא יהיה... לא יהיה... את זה אני לא הבנתי. זה מתחבר למה שאתה אומר. אם הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נהיה כולנו, ואנחנו כולנו נחזור בתשובה באופן תיאורטי, כולם יהיו, עדיין הכלל לא יהיה מתוקן. נכון. איך זה מסתדר? אתה שואל, אם כל הפרטים יהיו צדיקים, האם הכלל יהיה צדיק? בדיוק, האם הכלל יהיה מתוקן? אם כל הפרטים יהיו מתוקנים, האם הכלל יהיה מתוקן? כן, בדיוק. זה תלוי איך אני מגדיר כלל. כלל זה אוסף של פרטים, או כלל זה ישות. יותר עליונה לאין ארוך. אם יש לי אוטו, אז אני אומר, תיקנת לי את האוטו? כן. כל החלקים מתוקנים. הנה, אתה רואה פה, הם פרוסים על הרצפה. זה מתוקן, זה מתוקן, זה מתוקן. אבל זה לא נוסע. צריך שאוטו זה לא רק אוסף של חלקים. צריך שזה מחובר יחד. אותו דבר. יש ניתוח אחר המוות, לצורך משפטי. אז פה יש יד, פה יש רגל, הכל מסודר. זה לא בן אדם. בן אדם הוא יותר מאוסף האיברים שלו. זה המושג של כלל, של אורגניזם. עם זה לא אוסף של פרטים. לעם יש נשמה, יש יחסי גומלין. יש בכלל הרבה יותר מאשר באוסף הפרטים. כמו שיש בגוף האדם הרבה יותר ממה שיש בעבר הכי משוכלל, הלב, המוח. אבל אדם, זה לא לב פלוס מוח פלוס פלוס. זה מציאות אחרת לגמרי. אז זה מובן הביטוי כלל. אף על פי שאריסטו לא חשב ככה. אריסטו אמר, אין בכלל אלא מה שיש בפרט. כפי
כפי שהרמב״ם מביא בשמו. כי הרמב״ם מדבר על אנשים שהם חסידי אריסטו. אסור לדבר אליהם אריסטוטלית, כדי שיבינו מה שמדברים. גם הוא כותב בערבית, זה שפה זה, אבל הוא מדבר על אנשים שלא מבינים עברית, אלא מבינים ערבית. אסור לדבר ערבית, וגם אסור לדבר אריסטוטלית. אבל זה לא האמת העליונה, אבל פי שגם זה יהיה יפה מאוד, עם כל הפרטים, יהיו צדיקים וזה, או מחלקה. זה לא אוסף של 30 חיילים שכל אחד יודע להתנהל בשדה הקרב. יש אימון כיתה, יש אימון מחלקה ופלוגה וגדוד, ואוגדה. צבא זה לא אוסף של חיילים. יש סדרי מלחמה, אולי גרילה זה ככה, אבל צבא זה לא ככה. אז בהתחלה ההגנה זה היה גרילה, פה לוחמים, פה לוחמים, פה לוחמים. הגיע אורד וינגייט ומשונא נהפך לאוהב, קראו לו הידיד, אמר חבר'ה, זה לא צבא מה שיש לכם. אני אסביר לכם מה זה צבא. והוא עזר לנו לבנות צבא, שיש יחסי גומלין בין החלקים. טוב, אם כן, אבל כשהנשמה העליונה האלוקית הזאת מחיה את הבומה, התהלכתי בתוככם, היא מתרוממת בגודלה ובתעופה תעוזה מעל כל הגבולים וההבדלים הפרטיים. היא לא שמה לב לכל מיני הבדלים. אנשים נשואים, הם אוהבים, אז הם דנים, זה הטפוס שלי, לא זה הטפוס שלי, וזה שטויות. כל הטפוזים הם של כולם, וגמרנו. לא, אבל אתמול אכל שני טפוזים, ואני רק אחד. אז אני רושם בפנקס שיש לי עודף של טפוז אחד. יכול להיות שיש זוגות שמתנהלים ככה, כי הם על סף משבר. אז יש פתרונות גבול כדי שלא יתפרקו. למשל, חייב אדם לקנות לאשתו בגד אחד, שמלה אחת, כל שנה. מתי הוא קונה לה? בחורף. אז השמלה משתפשפת, עד שמגיע קיץ, היא משופשפת, היא שמלת קיץ. מגיע החורף הבא, קונה לה עוד שמלת חורף, והסמרטוטים הם שלו. נו באמת חבר'ה, ככה בונים נישואים. אבל זה כתוב במשנה. זה דבר גדול מה שכתוב במשנה. זה כדי להציל את הנישואים. אם זה מה שיציל את הנישואים, אנחנו נעשה את זה. נעשה חשבונות. יש זוגות חיים בהפרדת נכסים. יש חשבון לזה, חשבון לזה, ויש חשבון משותף לחשמל, לבית וכו'. זה מושגי גבול. לא תתחיל לחסור הביתה, אמר לאשתי, אני קונה לך שמלה אחת לחורף, והיא תהיה לקיץ, כי היא תהיה משופשפת. תראה, אתה לומד יותר מדי דברים שם בישיבה, אתה. מה קרה לך? אתה לא נורמלי. אבל זה מציל. אז המון דברים, מסכת כתובות, זה כדי להציל את הזוגיות. אבל כשבני זוג אוהבים, הם עושים חשבונות כאלה, שלי שלי, שלך שלך, לא עושים חשבונות. אז כשיש והתהלכתי בתוככם והייתי לכם אלוקים, לא עושים חשבונות. עולם הזה, עולם הבא,
מה זה משנה עולם הזה, עולם הבא? מה זה משנה? אני לא שמתי לב, הוא לא שם לב שהוא בעולם הזה, שהוא בעולם הבא. כמו שהוא אומר בספר הכוזרי, תוכיח שיש עולם הבא. בסדר, הוכיח לך. יש לך דביקות בשם, בעולם הזה. כן. הגוף עוזר ומפריע. מפריע. אז אם אין לך גוף, יש לך יותר דביקות, יותר דביקות. מה שהיה לו הוכיח. שמענו. הוכחנו שיש עולם הבא. הגוף לא עוזר, מפריע. יש לו גוף ואין לו גוף. אז הוא חי, הוא מת, לוקח את הגוף, תולה עליו ונרדה בלי גוף. אוי, שכחתי את הגוף, אבל זה ניקח גוף. זה פרטים קטנים, הדברים האלה. עולם הזה, עולם הבא. העיקר דביקות בשם. מה זה משנה לו פה, שם? זה עולם אחד. עולם הזה, עולם הבא, עולם אחד. זה... הקצין הוא פה, קצין הוא טוב. בוא קצין, קיבלת תפקיד אחר. תפקיד אחר. מה אתה נתפס לפרטים? אם יש לך גוף, לא אין לך גוף. זה כזה. זה דברים קטנים. אמנם זה נחמד גוף, אבל זה גם נחמד בלי גוף. לא צריך לאכול, לא צריך לשתות, זה לא... לא, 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 לא. בזבז זמן על דברים כאלה. וכן, זה מעל כל הגבולים וההבדלים הפרטיים מחלקים בין המצבים השונים של החיים. העיקר יש דבקות אלוקית. שיש והתהלכתי בתוככם, והייתם לכם לאלוקים. ממלכת קודם וקודש, רש"י, לא פחות ולא יותר. זה הכל. כל הרעיון. לא יוכל לבוא אז על דבר חילוק שבין חיי עולם הזה לחיי עולם הבא. אין הבדל אם זה עולם הזה, עולם הבא. הכל, הכל שייך לריבונו של עולם. במעמקי, כל נשמה מוטבעת היא הידיעה אז, במצב העליון של ידי האלוקים. שאין לפני האורה האלוקית גבולים ומעצורים. והתהלכתי בתוככם תמיד, בעולם הזה, בעולם הבא. אז אנחנו אומרים במסילת ישרים, העולם הזה, פרוסדור, הוא מביא דברי חז"ל, העולם הבא, טרקלין. אז אם כן, הפרוסדור הוא פחות חשוב מהטרקלין. אבל זה לא ככה. הפרוסדור הוא מחובר אל הטרקלין. איך אומר רבינו הרב סיודה? מיליוני הפלואורסנטים שבטרקלין הם מאירים את הפרוסדור. אז גם בפרוסדור אתה מואר מהטרקלין. זה לא שיש פרוסדור כמו במשחקי מחשב, מגיע בסוף הפרוסדור, לוחץ על כפתור, פלוק שטיק פלוק פלוק, ואתה בחדר אחר. לא, זה רצף. הפרוסדור הולך ונעשה טרקלין, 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 טרקלין. זה רצף. העולם הבא, העולם שהולך הוא בא. זה לא שני עולמות. זה עולם אחד. עם גוון כזה, עם גוון כזה. עם גוף, בלי גוף. נתפס לפרטים. מצוות אין פרטים? מה? מצוות אין פרטים? לא אמרתי מצוות, אמרתי גוף. אני שואל.
מצוות זה לא פרטים. ודאי שיש מצוות, אבל עוד פעם, המצוות של הפרט הם פרטים לעומת המצוות של הכלל. כמו שמה שהחייל יורה זה פרט קטן לעומת מה שצהל יורה. ברור, כדי שצהל יראה, צריך שכל חייל יראה. אבל מה שכל חייל יורה, זה משתלב בכל המערכה הצבאית האדירה, לבדו. הוא לא יכול לעשות כלום, החייל. מי ניצח במלחמות ישראל? מלחמת השחרור, מלחמת ששת הימים, מלחמת יום הכיפורים. החייל. מה? לא עם ישראל ניצח. נכון, אבל עם ישראל על ידי החייל. זה לא בגלל שהיה גנרל גאון. ודאי היה גנרל גאון, חמתכ"ל גאון, אבל זה החייל. אבל החייל הוא מנצח בגלל שהוא נכלל בתוך הצבא. אז המצווה של הפרט היא ניצוץ של אש ענקית, שזה המצוות של הכלל. כמו שאמרתי משל, אתה חייב לתת תפוז לאשתך, כן. אז תרשום בכתובה, אני אתן לך תפוזים, תכתוב גם תפוחים, גם תפוחים, תכתוב גם מחטים, מחטים, בלבל במוח. אני אכבד אותך, אפרנס אותך, זה כולל את הכל. אני לא צריך לפרט. כן. יכול להיות במצב של כלל מתוקן שיהיו פרטים לא מתוקנים? יכול להיות כלל מתוקן בפרטים לא מתוקנים, ודאי. לא רק שיכול להיות, אלא זה מה שהיה. זה מה שלמדנו לפני כן, שבגלל זה היה חורבן בית ראשון. שהכלל היה מתוקן. דוד היה מתוקן, ושלמה היה מתוקן. המדינה הייתה מאוד מתוקנת בתכלית השלמות, אבל הפרטים לא היו מתוקנים. עמוד קופב באמצע, דיבור המטריל, אבל, אבל רק הרוח הלאומי ויחוסו הכללי התרומם למידת גובהו בימים הטובים ההם של ההתעלות ההיסטורית, וייחס את מקור חייו וקרן נפשו בתוכן ההופעה של הרעיון האלוקי. המוסר הפרטי עוד לא נזדקך לבוא לידי מידה זו, ותבנית החיים של היחידים לא יכלה להתאים גם היא אל ההרמוניה האלוקי עליונה הזאת, ואם זה גאו החוכים והקוצים וכו' וכו'. ולכן הכל נפל. הפרטים, שפיכות דמים, עבודה זרה, גבריות. אז בית ראשון זה כלל. בית שני זה פרט. בית שלישי, כלל ופרט. פרט וכלל. כלל שצריך לפרט. פרט שצריך לכלל. כלל ופרט וכלל. פרט וכלל ופרט. זה בית שלישי. זה מה שאנחנו צריכים לבנות עכשיו. כמה זמן זה ייקח, איזה עבודה, אבל אנחנו רואים שרוח הכלל התעורר. עם ישראל בגלות לא חשב שהוא כלל. כי זה לא היה הנושא שלו. לפני 100 שנה, 150 שנה, התחלנו לומר, אנחנו כלל. אבל למה שיש מנהיג כמו דוד ושלמה, זה אומר שהכלל הוא כלל טוב? אי אפשר להגיד שזה רק מנהיג שהוא טוב? למה הכלל? כי המנהיג הוא מסדר את הכלל בצורה נכונה ואמיתית. יש לך ממ"מ מעולה. מארגן את המחלקה מעולה, הכל מעולה, רק החייל לא יודע לראות. הוא לא יודע ללחוץ על ההדק, כואב לו האצבע,
הוא יורה הצידה, אז אי אפשר לעשות כלום במצב כזה. לכן הכלל היה מתוקן והפרט היה מקולקל. רבי, דלכתי לכם, זו עובדה שהיא תלויה, תלוי עם ישראל, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נמצא כל הזמן, וזה תלוי לפי מצב. דלכתי בתוככם, זה המטרה, ממלכת כהנים וגוי קדוש. עכשיו אמרת שהקדוש ברוך הוא כל הזמן נמצא איתנו. אני לא, אני אמרתי משפט כזה. לא, לא אמרת משפט כזה. המשפט הזה נכון, אבל יש מדרגות. גם אם אדם חוטא ופושע, השם נמצא איתו, אבל זה לא אומר שהוא צדיק הדור. זה לא, זה לא הוביל לך את הממלכת כהנים וגוי קדוש. זה לא הוביל, תלכתי בתוככם והייתי לכם לאלוקים ואתם תהיו לי לעם, אלא קצת. זה נקרא שכינתא בגלות, קצת. ביטול גמור לא יכול להיות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא ברוגז. זה למדנו בעמוד קוף זין, 10 שורות לפני הסוף, או דיבור המתחיל, אבונות אבותינו הורידו כל כך את כנסת ישראל ממרום גבורתה וקדושתה, חטאת הקהל הרבתה, רחבה וגדלה כל כך, נתרחקה ידי הלאומית בריחוק קיצוני מהידי האלוקית, ומבול הקלקולים שאתה והצוואר, כל אין בשר לא יכלה כבר להכיר כלל את הרושם הנשאר מהשפעה ידי אלוקית והתכונה הלאומית. כלומר, בעין אנושית גמרנו. ריבונו שלום עזב, אבל זה לא נכון. פסקה באבל במעמקים, במקום שאין העין, גם של כל נביא וצופה שולטת שם, לא אומם בכל זה הזיק האלוקי האחרון. אז זה למדנו קודם. נשאר זיק אלוקי, אבל יש הבדל אם נשאר זיק אלוקי, או שזה בכל מלוא הכוח. אדוני הרופא, מה שלום החולה? ברוך השם, הוא לא מת. הוא נושם בקושי, אבל הוא לא מת. זה הכל בסדר. לא, הכל בסדר כשיצא מבית החולים ויחוץ ויעבוד ויקפוץ. אז זה שוב הקשר הלוגי של שילת האמצע. או שהוא בכל מלוא החיים, או שהוא מת. לא, הוא לא מת, אבל הוא במצב מאוד מאוד גרוע. הוא בקושי חי. אבל הוא חי. הוא חי, אז יש תקווה שיתחפר. טוב, נחזור לכאן. הוא בוודאי מוציא מהם להם, בכל מצב של חיים, את תנאים. כל מיני מצבים של חיים, יש תנאים, עולם הזה, עולם הבא. שלום, איפה אתה? אני עכשיו בעולם הזה. טוב, רציתי, אוכל להביא לי תפוזים. לא, אבל עוד מעט אני בעולם הבא, לא אוכל להביא. מה בסדר? טוב, עולם הזה, עולם הבא, ולפי הצורך. איפה אתה? אתה בישיבה או אתה בבית? כבר יצאתי מהבית, טוב. אז לפי התנאים, לא עושים מזה עניינים, עולם הזה, עולם הבא. עוברים מעולם לעולם. גם לפעמים לא ברור כל כך איפה ההבדל. יש גוף ואין גוף. לא, בסדר, יש גוף ואין גוף. לא, לא עניין. לא שמים לב, העיקר שהאור האלוקי מאיר. אבל
אין, כל רעיון הולך אפילו למצוא צורך לצייר את האופי המיוחד של אותם החיים שאין לנו מהם רק מושג כללי על דבר הווייתם. אנחנו לא עסוקים ברעיונות מה זה בדיוק עולם הבא. התורה לא מתארת מה יש שם. זה לא משנה. ברור שיש. זה ככה או זה ככה. מה, אדם אוהב את אשתו, מה אכפת לו אם הוא יגור עם אשתו בקרוון, או בארמון, או בתל אביב, או בפתח תקווה, העיקר זו עם אשתו. זה פרטים קטנים. אז איך זה נסתדר אם נהיה בקרוון? אני נסתדר, ולא נשנה. לא, לא, לכן התורה לא דיברה על זה, על עולם הבא. כי זה לא חשוב. ברור שיש עולם הבא, אבל מה זה משנה איך? כמו שאין לנו שום מושג מאורה אלוקית, אני גם לא יודע מה זה אור אלוקי. אני לא יודע מה זה אלוקים. אתה יודע מה זה אלוקים? לא. החקר אלוקה תמצא. לית מחשבה תפיסה בכלל. אז אם אתה לא יודע מי זה אלוהים, איך אתה עובד אלוהים? מה זה קשור? אני יודע שיש אלוהים. אני מתענג. ואני לא יודע מי הוא, וזה לא מטריד אותי. מה זה משנה? התרתנת, כן. אתה אוהב את אשתך, כן. כמה? אני לא יודע כמה. אוהב. לא, כמה קילו? מה זה כמה קילו? כמה קילו שוקל את אשתך? לא יודע. אז ככה אתה מתחתן בליינד. אתה לא יודע כמה קילו. וזה לא מעניין עוד, לא חשוב. לא, לא חשוב לך שהיא תהיה שמנה. לא אכפת לי, שמנה חזה, אותו דבר. מה נתפס לפרטים? אם היא שמנה, יקנה לה שמלה רחבה. אם היא צרה, יקנה לה שמלה פחות. זה לא... העיקר שאני אוהב אותה. מה זה הולך לתי קילו? אני אוהב אותה. זה פרטים. אז הנה, אנחנו לא יודעים שום דבר על הקדוש ברוך הוא. שום דבר. ואנחנו מתענגים על השם. איך אתה מתענג אם אתה לא יודע? ואיך אתה מתענג על אשתך אם אתה לא יודע כמה קילו היא שוקלת? תגיד, אתה אומר שטויות. לא, כי אם היא שוקלת הרבה, אז אתה מתענג הרבה. מה מדהים? אנחנו חשים את מציאותה של מה? של האור האלוקית ומתענגים מזיבה בכל עומק נפש, רוח ונשמה. זה מה שנקרא החוש האמוני. יש גדולי עולם שתרחו ועמלו להביא הוכחות על מציאות השם. נכון. מורה נבוכים, הוכחה זו, הוכחה אחרת ועוד ספרים. אבל יש גדולי עולם אמרו, אני לא צריך הוכחות, יש לי חוש. חוש זה לא רגש, חוש זה ראייה, שמיעה. יש חמישה חושים מפורסמים. באמת יש עוד הרבה חושים, 15, לא יודע, חושים. למשל יש החוש ההומאוסטזיה, חוש שיווי המשקל. אני סוגר עיניים, אני יודע אם אני ישר או עקום. כי יש באוזניים מערכת בעצם. או יש לי חוש שאני יודע כל עבר איפה הוא נמצא. אני יודע שפה היה. ועיניים סגורות. תינוק הוא לא יודע. הוא לא רואה יד.
אחר כך הוא שם אצבע בפה, נעים לו באצבע, נעים לו בפה. הוא לא מקשר, שזה אותו דבר. אחר כך יש לו התאמה, התאמת החושים. אז יש יותר מחמישה חושים. זה אריסטו שאמר שיש חמישה חושים. אמרו לו, מניין לך? כי יש חמישה. הבנתם את ההוכחה. יש חמישה כי יש חמישה. ויש עוד חושים. ופה אנחנו מדברים על החוש האמוני. אדם חש ריבונו של עולם, לא רגש. רגש זה משהו אחר. מתרגש, לא מתרגש. הוא חש. איך אתה חש? בעיניים? לא, בחוש האמוני. תינוק, יש לו חוש אמוני. אפשר להרוס את החוש האמוני. כמו שאפשר להרוס את חוש האוזניים. איך הורסים את חוש האוזניים? מביאים כל ערב את התינוק לחתונה, ששם יש רעשים, וזה הורס לו את התוף. כל החיילים מגיעים לצהל עם פגיעה בתוף. הדתיים בגלל החתונות, החילונים בגלל איך קוראים לזה? ברים, מסיבות. אפשר להרוס. אפשר להרוס חוש הראייה, הכל אפשר להרוס. אם אדם יהיה בחושך שנה, הוא כבר לא רואה. אבל יש חוש אמוני. לכן, ספר הכוזרי אומר, אני לא אוכיח לך מציאות השם, אני אחזיר לך את החוש האמוני שהיה לך, אבל הוא נמחק. לא נמחק לגמרי, נחלש, נסתר. אז זה החזרת החוש האמוני. ספר הכוזרי. זה אסטרטגיה אחרת מאשר ספר מורה נבוכים. זה טוב, זה טוב, הכל טוב, הכל עליון. פה הוא מדבר, הרב קור, בשלב מסוים, גדולי ישראל עזבו את השיטה של ההוכחות. במיוחד הרלב"ג, רבי חסדאי קרסקס, שהוכיחו שזה לא שווה להוכיח. הוכיחו בשכל לא להוכיח. ומאז עברו לשיטת החוש האמוני. אתם תמצאו אצל הבעל שם טוב הוכחות, אצל הגאון מווילנה, אצל בעל התניא, אצל הרב קוק. לא. יש אנשים אוהבים הוכחות, אין התנגדות. עובדה שיש במורה נבוכים ובעוד ספרים. רק בשלב מסוים הגיעו למסקנה שאנחנו מעדיפים חוש על פני הוכחה. איך אומר רבי יהודה לוי? ראייה ולא ראייה. לא יודע איך זה בערבית. בעברית זה יוצא משחק מילים, אבל זה בערבית. זה... לא יודע. אבל בי, אנחנו לא נגד הוכחות. יש ספרים שלי, לא זוכר כל הספר הזה, יוצר אור. אני מביא רשימה של 4-5 הוכחות. השכליות המפורסמות. אבל פה הוא מדבר שחשים מציאות השם. זה על ידי ראייה, שמיעה? לא, זה חוש אחר. כי אמרתי בהתחלה, יש יותר מחמישה חושים. לא, אבל אתה מגיע לחוש האמוני על ידי זה שאתה רואה את... לא. פתאום זה נופל? לא. זה לא פתאום וזה לא... למשל, יש לי חוש השמיעה וחוש הראייה. איך אני מגיע לשמיע על ידי ראייה? לא. איך אני מגיע לראייה על ידי ריח? לא. זה, יש חוש כזה, חוש כזה, חוש כזה. זה חושים שונים. יש חוש אמוני. זה לא פתאום. הילד פוקח עיניו, הוא רואה. עושים רעש, שומע. שאתה שאם אתה מבין את העולם... לא, מבין זה כבר משהו אחר. מבין זה משהו אחר. זה כבר הוכחות. אני מדבר על חוש.
כדי לראות, אני לא צריך להבין כלום. התינוק הוא לא מבין כלום, פוקר עיניו, אמא. הוא לא מבין. זה חוש. זה לא הבנה. אנחנו לא נגד הבנה. אוהבים להבין. אבל חוש זה משהו אחר. אני לא מבין איך זה פועל טייפ. אני רואה טייפ. אתה מבין את המוזיקה? מה זה להבין מוזיקה? כן, אפשר לפרק דו, רמי, רמי דו, הנה תראה את הבלה. זה לא מעניין אותי, אני אוהב מוזיקה. ואתה מבין ריח? מוזיקה אפשר לפרק, תבין. ריח עד היום הזה לא יודעים. המדע לא יודע לנתח ריחות, להסביר ריחות. אבל אני יודע. ריח תפוז, ריח יסמין. ודאי שאני חש. ברור מאוד. אני לא יודע להבין. אין מה לה, לא יודע. עד היום הזה לא מצאו. אם תבין, תקבל פרס נובל. הרב, כשאתה יודע, אתה מבין גם יותר אוהב, אתה מבין. זה משהו אחר. אנחנו לא נגד לדעת. אני רק אומר שאני לא צריך הוכחות. אני לא צריך הוכחות, תוכיח לי שלתפוז יש ריח, הנה, לא, תוכיח. יש לך ריחומטר? אין מכשיר כזה. החכמים מדמים, איזה דבר שהנשמה נהנית ממנו זה הריח. אז יש ריח, יש דבר כזה, זה חוש. אני מסביר פה דברים פשוטים, כאילו באים על ירח ולא יודעים מה זה חוש. חוש זה, זה, זה חלון פתוח אל המציאות. אבל אנשים חושבים שיש רק חמישה חושים. כי כך אמר אריסטו. אבל אני כבר אמרתי, הבאתי עוד שני חושים. החוש שבאוזן. מי שנפגעת לו האוזן, הוא מאבד חוש שיווי המשקל. אם הוא פוקח עיניו, אז הוא רואה שהוא ישר. סוגר עיניו, פלוק, נופל. או החוש שאני יודע כל עבר שלי, איפה הוא נמצא, בלי להסתכל. אז יש עוד הרבה חושים. אז יש גם חוש אמוני. אז איך הוא נופל, חוש אמוני? ואיך חוש השמיעה נופל? בגלל שהוא... מה? אמרתי, החוש, האוזניים נופל, בגלל שהוא הולך לחתונות ויש רעש, זה שובר לו את הטוף. ואם האדם יושב בחושך כל הזמן, בסוף הוא כבר לא יראה. אז אם מטמטמים את הבן אדם, אומרים לו אין אלוהים, אין אלוהים, אין, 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 אז מטמטמים לו את החוש האמוני. זה לא ביום אחד, לוקח זמן, כמו האוזניים. אז זה לוקח עד כיתה א'. זאת אומרת, אם ניקח תינוק ונטמטם לו את חוש האמוני, בכיתה א' נצליח. לוקח 5 שנים. כן. לא, לפסוק הלכה, גם בחושים, למשל. אני צריך לפסוק הלכה, האם השמש, אם אפשר להתפלל ערבית או לא. אני אומר, אפשר להתפלל ערבית. השמש שקע. אתה רואה שמש? חצוף, חולק על הרב. אני לא, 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 לא חולק על הרב, אני אומר, השמש. זה נקרא, אצל הפוסקים, אי אפשר להכחיש את המוחש. האישה הזאת היא בהיריון, היא לא בהיריון. היא לא בהיריון. איך אתה אומר היא לא בהיריון? אומרת המשנה, וקריסה בין שיניה. היא השמנה. מה? היא השמנה. לא. אני כמה פעמים טעיתי. קצת הריון? זה הבדיחה על האיש השמן שמחכה לילד ביציאה מהגן. אז מישהו אומר לו, you are waiting for a baby? Waiting for a baby באנגלית זה גם לחכות לילד וגם לברות. הוא אומר, לא, אני שמן. אז אי אפשר להכחיש את המוחש. זאת אומרת, כל פסק הלכה בנוי מחוש וידיעת התורה.
אני צריך לדעת מה יש פה. זה, זה בשר, זה חלב, אז אני משתמש בחושים. אבל אחר כך אני צריך לפסוק הלכה. עכשיו, האמונה זה חוש. החוש האמוני. אפשר להרוס את החוש האמוני. אז מה אני עושה? אז אני יכול להביא הוכחות, כמו מורה נבוכים. או אני יכול, כמו רבי יהודה לוי, לשחזר את החוש האמוני. איך הוא עושה את זה? הוא עושה את זה ארוך. הוא אומר, אתה יודע מה זה עם ישראל? כן, אבל זה לא הנושא, אני מדבר על ריבונו של עולם. אל תפריע לי באמצע. אני רוצה לדבר על עם ישראל. טוב, נדבר על עם ישראל. נדבר על עם ישראל. אני מדבר על אלוהים, ואתה מדבר לי על סבא שלך, וסבתא, סבא אברהם וסבא. שתוק, תקשיב. כלומר, יש לו מהלך ארוך. המהלך הזה גם נמצא בצורה מתומצתת במאמר של הרב ציודה ששכרתי שמו. עם המילה חיים. שככה הוא היה מדבר אל אנשים רחוקי תורה. אתה, עם ישראל, הוא מיוחד או לא מיוחד? שלב ראשון בשיחה. מיוחד. מיוחד לטאטה או מיוחד לאלה? לאלה. למה הוא מיוחד לאלה? מה עושה את הגדלות של עם ישראל? את ההשפעה העצומה של עם ישראל? עם קטן, הטביע חותמו על כל המין האנושי. נצח ישראל. עמים, נמחקים, נמחקים. ואנחנו נצחיים. ואנחנו אותם היהודים. הרומאים זה לא אותם הרומאים, היוונים זה לא אותם היוונים, האיראנים זה לא אותם האיראנים, הכל השתנה. ואנחנו אותם היהודים, מדברים אותה שפה, לומדים אותו חומש. יבוא אריסטו לאתונה, הוא לא יבין אף מילה מה שמדברים שם. וגם אם הוא ידבר פילוסופיה, יגידו לו, לך לכם מפה, יבוא פה ישעיהו, יגיד, מה אתם? מה זה הספר הזה? מדברים אותה שפה, מקיימים אותה מצוות, וזה ישעיהו אומרת, יש לכם כאלה חוטים? כן, גם לי חוטים. יש לכם גם תפילין? כן. באמת? תראה, הנה. סתם אני אומר, הוא יודע. זה אותם היהודים. מה קורה לחוש האמוני? מה? כמו ש... איך אתה פוגע בחוש השמיעה? אתה עושה בוינג בוינג. אתה לוקח את הילד ואתה אומר לו, אין אלוהים, אין אלוהים, אין, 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 אין. קוראים לזה שטיפת מוח. אז בסוף הוא חושב שאין. זה שטיפת מוח. אז צריך לעשות שטיפת מוח נגדית. אז זה ספר הכוזרי. אסטרטגיה ארוכה מאוד. מתוך עם ישראל לשחזר את החושים. יש בן אדם, הוא שבר את הרגל עם גבס חצי שנה, מוריד את הגבס, הוא לא יודע ללכת. הוא אומר, תלך. הוא לא יודע ללכת. פיזיותרפיסט מלמד אותו ללכת. מצחיק. אותו דבר, אדם הלך לחוש האמוני, הוא כבר לא מאמין. פיזיותרפיסט, להחזיר את החוש האמוני. זה ספר הכוזרי. או ספרים אחרים. כי אמרתי שאחרי תלמידי הרמב״ם הם אמרו, עכשיו לא הוכחות, עכשיו חוש אמוני. אבל בלי שמי שרוצה יכול להביא הוכחות. אז יש שאוהבים לעשות סמינרים להביא הוכחות. מביאים לך הוכחות. רק צריך מאוד להיזהר שאלו יהיו הוכחות אמת. כי אלה שהולכים לסמינרים, חלק מהם
הם תמימים, אפשר לספר להם הכל. אבל יש גם אנשים חכמים. הוא מוכיח שיש נשמה. עכשיו, יש בן אדם. יש לו עין. העין זזה. תקח את העין, שים על השולחן. היא זזה? לא. איך זה? זה אותה עין. מנותקת מהנשמה. אחד אמר בסמינר, גם אכבר. תוריד לה את העין, לא תזוז, אז גם לאכבר יש נשמה. זה לא עולה. יש גם שהוכיחו על ידי שיטת חזרת האותיות. איך זה נקרא? יודעים. כל כך וכך אותיות מוצאים. בתנ"ך. כן, בתנ"ך. סימן שזה ספר אלוקי. אבל גם אם תיקח את שייקספיר, או כל טקסט ארוך, תמצא מה שאתה. אם אתה תחתוך אותה ותקבל אותה לחשמל עם רגליים שלה, יתחיל אותה. כן, גם טקסט כמו שייקספיר, אתה תמצא שם מה שאתה רוצה. אבל מי שאמר את זה, זה מתמטיקאים. זה לא מתמטיקה. זה סטטיסטיקה. קבוצה גדולה של סטטיסטיקאים מירי שמיים באמריקה, כולל חלק מהם הרבנים, הוכיחו שאין פה הוכחה. כל טקסט גדול אתה שם במחשב, שייקספיר, תוציא לי ישיבת עטרת ירושלים חוב הגיא 51, ימצאו. לעשות את זה ידנית, זה עבודה קשה. מחשב, תוך דקה מוצא לך מה שאתה רוצה. רבי נרצח, מה שאתה רוצה. אתה תמצא. אז צריך להביא הוכחות אמיתיות. אבל יש הוכחות אמיתיות. 4-5 הוכחות אמיתיות. אבל אנחנו לא... פה בישיבה לא עוסקים בהוכחות. יש יותר טוב. זה החוש. יש לך הוכחות שאשתך לא בוגדת? אתה מטורף? לא, אני שואל אם יש לך הוכחות. מה? אולי בוגדת? יש לך מצלמות? בבית? חסויות? שילמת חוקר? אתה אומר שטויות, נו, אני מכיר אותה, נו, וזה... נגמר, מכיר אותה. הוא לא צריך הוכחות. יש לו חוש. שהיא לא בוגדת, נגמר הנושא. מה? רבי יהודה הנשיא שבא אליו. אשתך אשתי, וילדיך ילדיי. ולמה, מה הוא יהיה מצלמות? אני לא צריך. יש חוש. חוש הוא יותר ברור מהוכחות. אני תוכיח שיש פה סטנדר. אני לא יודע מה אתה רוצה. הנה, אני רואה סטנדר. אולי זה הזיה. לך. אולי אשתך היא בוגדת וזה הזיה. לך. אין החוש האמוני. אז יש עוד דברים. החוש האמוני הוא מלא חיים. ההוכחה היא יבשה. זה אומר בספר הכוזרי. השכל הוא יבש. שיחה א', אתה יודע שכדור הארץ מסתובב מסביב לשמש ולא להפך? לא, לא ידעתי. אתה אדם מודרני ולא ידעת. אז תדע לך. תודה רבה. זה מעניין. אם אתה יודע עוד דברים כאלה, תגיד לי, כי אני שוחר דעת. אולי אתה יודע איפה אפשר לקנות פיתה פלאפל, אני רעב. כלומר, כדור הארץ מסתובב, שמש, זה לא מעניין אותו. הוא רעב, הוא רוצה פיתה פלאפל. מי מסתובב, לא מסתובב. שיחה בית. אתה יודע שיש אלוהים? לא, לא ידעתי. מה, אתה אדם משכיל? לא יודע שיש אלוהים? לא. כבר לפני 2000 שנה הוא הוכיח שיש אלוהים. לא ידעתי. אני מודה לך מאוד שאמרת לי. זו ידיעה חשובה. אם אתה יודע עוד דברים כאלה, תגיד לי, אני שוחר דעת. אולי אתה יודע איפה יש פיתה פלאפל? זה לא מעניין אם יש אלוהים אין אלוהים.
הוא רעב, הוא רוצה פיתה בלפל. זה ידיעה יבשה. אז זה לא כמו החוש שהוא קורא לזה, חשים את מציאותה ומתענגים מזיבה. ומתענגים. אז יש לדעת אם יש אלוהים אין אלוהים, ויש להתענג באלוהים. אתה נשוי? אני נשוי, רגע, שכחתי. חתונה זין כסלב, יוד חד כסלב, כן, אני נשוי. זה נשוי. אבל הוא לא... הוא שכח אם הוא נשוי או לא. לא, לא שכחתי, זה רשום לי מתי התרדנתי. זה נשוי. נשוי זה להתענג. זה המשל שיר השירי. טוב, עד כאן היום, בעזרת השם.